אנחנו מנסים להביא לכלבה של פטר טושקה על הכיסא בשביל שנוכל להמשיך לצלם. סלאמי. וואי, הלוואי שיהיה פספוסים. נו, דש על פטר. בואי. קח סלאמי. קח, עמי, אתה חושבת סלאמי. קח! מה לעשות? לא, שתהיה על הכיסא תיתן לה. פשוט תחזיק את זה. בואי. נו, מה, בואי. לא קח, נו, שים פה על הכיסא, תביא, שים בשיר. טושקה. ראית? בשיר. אני. בואי. נו, תעלי כבר אליי. תגמר מעניינת, ואז תעלה. לך, עזוב. היא לא עולה. הסלאמי פה. תאכל את הסלאמי. לא, שים את זה פה. שים את זה. תניח. לא ביחד. לא, תעזוב! וואי, חייבים להעלות את זה ליוטיוב. להעלות את זה ליוטיוב. אני חייב להעלות את זה ליוטיוב. אוי, הטלפון לא ימצא. כולם יבא. לא, בא לי לצלם את הקופץ ונעלה את זה. לא, תביא לה את זה. תלם. רגע, טושקה. רגע, יש לך מצלמה טובה? וואטה.